בוקר טוב, שלום לכולם. אנחנו עכשיו בכ"א אב תש"פ. אני פה בשדה, בכרם של חברנו אדמונד. אדמונד, תציג את עצמך. ואדמונד מארח אותנו ביישוב נווה מיכאל, ואנחנו קצת נדבר על מה זה כרם ואיך הוא מגדל את הכרם, מה הוא עושה. אני אקדים טיפה ברשותכם, כל האזור הזה של המושבים נקרא על שמות של של גפן. יש מושב אדרת, אדרת זה סוג של גפן, גפן גדולה וחזקה. רוגלית, המושב נווה מיכאל נקרא גם רוגלית, כי הגפנים לפני הפיתוחים שלהם, הם היו גדלות על הרצפה. הם היו פחות מניבות כמויות, אבל מניבות איכות גבוהה מאוד של מתיקות וכו' וכו'. כלומר, פחות ידלו אותם, פחות תיעשו אותם. אז מושב נווה מיכאל נקרא גם רוגלית. אז רוגלית זה שם אחד. שם שני זה אדרת, גפן אדרת, כמו שכתוב ביחזקאל. עוד מושב נקרא תירוש. יש גם גפן. יש מושב תירוש ומושב גפן, וגם יש עוד מושב לידינו, נקרא שריגים. שריגים, גם שריגים. או שריגים, בגפן, כמו שכתוב בחלום של פרעה. ובגפן שלושה שריגים. מה זה בעצם שריגים? זה שריג. כן. זה ענף. עכשיו, למה קוראים לו שריג? כי הוא מסתרג. אתה רואה שיש לו כזה? יפה. מלשון סורגים, כלומר הוא מסתרג. אז בעצם הרבה יישובים כאן, באזור הזה, קרויים על שם הגפן. זה היה אזור של יין בתקופת התנ"ך. כל האזור הזה ייצרו יין. ייצרו יין, והגדול בכולם... יש הרבה גתות. גתות, יפה. יש הרבה גתות. הגדול בכולם בימינו זה מושב לכיש, שהוא נחשב בארץ ובעולם, ענבי לכיש זה משהו לאכילה. פה אדמונד מגדל גפן לטובת יין, תראו את הענבים כמה שהן קטנות. ועכשיו אדמונד יסביר לנו קצת, אני אשאל אותו. זה ענבים לטובת יין. אדמונד, ספר לנו איך אתה מגדל את זה, מה אתה משקיע בזה, מתי, איך אתה עושה את כל העסק? זאת קרן בגיל 7, הזן של הענבים פה, יש לי פה שירז וקברני פרנק. שיטת גידול שאני מגדל אותם זה בצורה טבעית לחלוטין. אני לא מרסס, אני לא מכניס לפה שום חומר כימי, כן? הכל נעשה ידני, בגלל זה יש גם עשבייה, אבל לא נורא. זה גם חיובי שיש עשבים, בגלל שככה גם אין מזיקים. כי כשיש עשבים, אז יש חרקים שאוכלים את המזיקים. אבל זה, כתוצאה מזה, הכרם מפיקה כמויות יותר קטנות, אבל זה מאוד איכותי. זה ענבים איכותיים. אני טעמתי אותם עכשיו, הן מתוקות. ולמה הן קטנות? אנחנו רגילים לענבים. אני רגיל לענבים גדולים, פתאום אני רואה, בחיים שלי לא ראיתי ענבים כל כך קטנטנים כאלה ויפים. ענבי יין הם קטנים. הם קטנים, חשוב מאוד גם שיש להם גרעינים. בוא נסתם. אלה לא ענבי מאכל. את הולכת לשם, כדי שנהיה נגד השמש, כן? אנחנו הולכים ב... כן. למה הם קטנים כל כך? ככה זה זן של ענבי יין, הם קטנים. כי גם הקליפה חשובה לטעם של היין, וגם הגרעינים חשובים. הגרעינים משחררים חומרים שנקראים טנינים. טנינים, נכון. הטנינים הם משמרים את היין, נותנים לו חומציות. היום אנחנו הגענו לדרגת מתיקות שהיא מתאימה לבציר. המתיקות היא קובעת בעצם את אחוז האלכוהול. ככל שהענבים מתוקים יותר, ככה אלכוהול יהיה גבוה יותר ביין. אבל אנחנו גם לא רוצים שיהיה יותר מדי אלכוהול. ואז אתה מעביר אותם תהליך אצלך. אחר כך יש את השלבים האחרים, אנחנו נצלם את השלבים האחרים. אוקיי, מה אתה משקיע בכרם הזה? זאת אומרת, אתה בא לגזום בטח. בכרם יש גיזום. זה חשוב מאוד. יש גיזום. ויש השקיה. הנה גם ישראל איתנו, אדמונד אירח את המשפחה שלנו היום. לבוא לבציר כאן, אז באנו כמה אנשים, כמה ילדים ואשתי, ואנחנו בוצרים. עכשיו, בקרמים סטנדרטיות, יש גם ריסוסים. אבל בקרם הזאת אני רק גוזם, מעשב ידני עם חרמש, ומשקה. וגם ההשקיה היא מינימלית. כי אני מעוניין ב... ב...
והענבים יותר עם טעם מרוכז. אתה לא מסתפק במים של גשם. לא, אי אפשר להשקות. הנה, אני רואה שיש לך תפקפות. כן. צריך להשקות, במיוחד בקיץ. צריך להשקות, השקיה בטקטוק. כן. יש פה גם בערב צבעים שבאים לאכול, דורבנים, אבל זה בסדר, כולם צריכים לחיות. גם הם צריכים להתפרנס. שאלתי את אדמונד אם באמת זה השואלים באים לאכול ענבים, או שזה רק באגדות, בסיפורים. לא, גם שואלים. הוא אומר באמת שואלים באים ואוכלים. שואלים אוהבים את זה כי זה מתוק. איך טורף שהוא אוכל בשר. אוהב לאכול צמחייה מתוקה, וכנראה שכן, אבל כן, דורבנים, בטח גם בעלי כנף יכולים להזיק, אז זה הזמן. ציפורים באות הרבה. מה, אם אנחנו משאירים את זה עכשיו חודש, אז... לא, זה כבר יהפך לצימוקים. זהו, הולך לאיבוד. אם בעוד שבועיים... צימוקים זה גם טוב. כן, צימוקים זה בסדר, אבל זה לא ענבים שמיועדים לצימוקים, כי יש בהם הרבה גרעינים, והם קטנים. אבל אם אלה נפחים לצימוקים, יהיה אלכוהול גבוה, כי זה יהיה מתוק מאוד, היה... אז יש לנו פה את הזלזלים, שזה כי הגפן היא מטפס. בשביל לטפס היא צריכה לפתח את הזלזלים, כמו חוטי טלפון כאלה, כמו שאתם מכירים את השיר שחיים נחמן ביאליק, צנח לו זלזל. בזה היא נתפסת על כל הדברים, צריך להדלות אותה. יש שלושה סוגי גפנים. תסתכל עליי פרק שנייה. יש לנו במשנה שלושה סוגי גפנים, זה מה שאני זוכר, אדמון, תקן אותי. יש אחד רוגלית, אחת שבה... על האדמה, טבעית יותר, אחת גפן דלית שמדלים אותה, ואחד אריס, אריס זה ממש אריסה גדולה, זה הרבה יותר מתועס, הרבה יותר כמותי, מדלים הדליה ענקית, ובעצם יוצרים איזו סככה כזאת, סככה כזאת, גפן, זה נקרא אריס, במשניות אתם תמצאו אריס, תמצאו דלית, ותמצאו את הרוגלית. אז אפשר לקרוא לה פה הרוגליות, דלית. זהו דלית, כן. הרוגליות סופגות הרבה נזקים, אבל מה שיוצא הוא איכותי מאוד, כי הוא לא מתועס, הוא לא עבר נגיעה כן. של אדם. מדהים. אז זהו, אנחנו נסתפק בזה. נגיד לאדמונד תודה. תצלמי רגע את ה... יש פה כמה בוצרים היום שהגיעו. מסביב, משפחות שהגיעו לקצור. ואם יהיה לנו את הסבלנות, נמשיך את החלק הבא ביין עצמו, עם העצירה שלו והכל.